שלום חברים, הפעם נסביר למה כל כך קשה לטפל בהפרעות נפשיות. רוב האנשים בעולם, מבחינתם, הפרעה נפשית, מחלת נפש זה גנטיקה, הפרעה גנטית, הפרעה הורמונלית, מה שזה לא יהיה ואין לזה פתרון. נשים אותך רק באיזה מקום שלא תפגע בעצמך או לא תפגע באחרים, וזהו, אין לזה פתרון. למה רוב האנשים חושבים את זה? אז כמו שהסברתי, הרבה מאוד פעמים ההפרעה הנפשית היא תוצאה של עודף שכל. מה זאת אומרת? לא במובן השלילי ששכל זה רע. אני בעד ששכל זה מושלם. אין יותר טוב משכל. ועכשיו יקפצו אנשים ויגידו, אבל מה עם הרגש? אין יותר טוב מרגש. רגש שכל מבחינתי זה אותו דבר. וכמובן שזה לא הנושא כרגע. אבל מה שכן, יש אנשים שהמחלת נפש שלהם נוצרת בגלל שיש להם שכל. מה זאת אומרת? בגלל שיש להם שכל יותר מהממוצע, אז הם פתאום שואלים איזו שאלה מסוימת, ויש להם איזו פרספקטיבה שאנשים רגילים לא חושבים על זה. משהו שאנשים רגילים לא חושבים ככה. עכשיו, אם בן אדם חושב בצורה שאנשים רגילים לא חושבים ככה, מה הוא הופך להיות? בחלק גדול במקרים, משוגע. ואם הוא משתף מישהו באיך שהוא חושב, הוא משתף מישהו, אומר לו, שומע, אולי ככה וככה, רגע, למה ככה, אולי ככה, אולי ככה וככה. אנשים רגילים לא חושבים ככה, ומתייחסים לבן אדם הזה גם בצורה לא נורמלית, אז הבן אדם הזה עוד יותר נהיה משוגע, והרבה פעמים גם נוצרת תגובת שרשרת, כי מתחילים להתייחס אליו כאל משוגע, ואז הוא אומר, הנה יש לי הוכחה שמתנכלים לי או מה שזה לא יהיה, ואז נוצר בלגן שלם מארץ הבלגנים. אבל הרבה מאוד פעמים המחלת נפש התחילה מזה שהבן אדם חשב, היה חכם מדי. הוא שאל שאלה שאנשים רגילים לא שואלים, ולפעמים זה נובע מעודף שכל, לפעמים זה נובע מחוסר שכל. עכשיו, אז למה כל כך קשה לטפל בהפרעות נפשיות? בגלל שכמו שאני אומר, כל הפרעה נפשית, מה זה הפרעה נפשית? זה בן אדם שחושב בדרך לא הגיונית. אבל כל צורת חשיבה לא הגיונית, יש מאחוריה היגיון מסוים. אין צורת חשיבה שאין בה שום היגיון. בן אדם שאומר, עוקבים אחריי, מצלמים אותי, מרעילים אותי, בן אדם שחושב שהוא תרנגול, לא יודע מה הוא חושב, יש בזה איזה היגיון. גם מי שמרש מולי פיל, יש היגיון, נמצא לך את ההיגיון. לא ייכנס עכשיו להסביר מה ההיגיון. אפשר לכתוב ההיגיון שבשיגיון, ולראות מה ההיגיון בכל שיגיון. היגיון במחלות נפש, ולראות מה היגיון במחלות נפש, אבל זה לא נושא כרגע. בגדול, בכל מחלת נפש יש איזה היגיון. ולמה כל כך קשה לטפל בהם? בגלל שהמטפל לא מבין את ההיגיון של הבן אדם. הבן אדם אומר, אני המשיח, אני אלוהים, אני השטן. לא יודע, כל מיני דברים כאלה ש... מה ההיגיון בזה? מה אני כמטפל אמור לעשות עם הבן אדם הזה? מה אני אמור להגיד לו? אין בסיס שיחה, כמו שאתה לא יכול לטפל במישהו, עכשיו בא אליך מישהו סיני ומדבר איתך, אתה יכול לעזור לו? אתה יכול לעזור לו, לא מבין מה הוא אומר. אני יכול להיות שיש לי את הפתרון בכיס, אבל לא יכול, לא מבין מה הוא אמר. אמר, לא מבין מה הוא אמר, לא מבין, אין מה לעשות. בשביל שנוכל לעזור לו, הוא צריך לדבר איתנו בשפה שלנו, נדבר איתו בשפה שלו. אז אותו דבר בנם שהוא חולה נפש, יש לו איזה הפרעת אישיות, סכיזופרניה, פרנו, איזה משהו, לא מבינים את השפה שלו, מה הוא אומר? מה הוא... הוא משוגע, לא מבין אותו. מה נעשה איתו? ולכן חברים, האמת היא שמי שיכול לטפל באנשים חולי נפש, זה מישהו שהוא יותר חכם מאנשים שהם חולי נפש. מישהו שיותר חכם מאנשים עם הפרעת אישיות. מה זאת אומרת מישהו שהוא יותר חכם ממישהו עם הפרעת אישיות? מה הכוונה להיות יותר חכם ממישהו משוגע? הכוונה כזאת, נגיד שיש מישהו משוגע שאומר, יש מולי פיל. עכשיו, אם אתה רואה פיל, אתה לא רואה פיל, נכון? אז איך תעזור לו? אתה לא יותר חכם ממנו, אתה חושב שונה ממנו. הוא חושב שיש פיל, אתה חושב שאין פיל. אתה לא רואה את הפרספקטיבה
את נקודת המבט שיש פה פיל. אתה לא רואה את נקודת המבט שלו שאומרת שיש פה פיל. אין לך את השכל שלו, ולא אין את השכל שלך, כי הוא לא רואה את נקודת המבט שאומרת שאין פה פיל. בשביל לעזור למשוגע צריך מישהו שיהיה יותר חכם המשוגע. מה זאת אומרת? שהוא גם רואה את נקודת המבט הנורמלית שאין פה פיל, הוא גם רואה את נקודת המבט שיש פה פיל, ולמרות שהוא מבין את נקודת המבט של המשוגע, למרות זאת יש לו שכל יותר גדול, הוא יותר חכם המשוגע, הוא מבין שלמרות שיש נקודת מבט שיש פה פיל, עדיין אין פה פיל. המשוגע אומר, עוקבים אחריי, מתנכלים לי, כאשר אף אחד לא מתנכל לו ולא כלום. המשוגע אומר, אם מדבר איתי, אני שומע קולות. אני שומע צרצרים שאומרים לי שאני טווס ושאני צריך ללכת לאכול יונים. זה מה שהוא שומע. מה אתה עושה? זה מה הוא שומע. הוא אומר לך, אני שומע את זה, מה נעשה? נהרוג אותו, זה מה שהוא שומע. אולי הוא שומע משהו שאתה לא שומע. הרי שלמה המלך, האיש החכם באדם, היה דובר את שפת החיות. אז אולי גם הוא דובר את שפת החיות. אולי הוא מדבר את השפה של החיות. בכל מקרה, צריך מישהו שיהיה יותר חכם ממנו. מה הכוונה יותר חכם ממנו? שיבין את ההיגיון שלו, ושלמרות שהבן אדם מבין את ההיגיון של המשוגע, הוא מבין שכל עוד יותר גדול שמאפשר לו להיות נורמלי. הבן אדם כזה יכול לטפל במשוגעים, כי הוא יותר חכם המשוגע, יש לו את השכל של המשוגע. כאשר אתה הולך לפסיכיאטר, או לפסיכולוג, או למשהו, לא משנה למי, יש לך איזה חרדה, איזה טראומה, לא משנה מה, אז יש לפעמים דברים קלים, שהפסיכיאטר מבין מה מדובר, נותן לך איזה פתרון. אבל אם אתה מביא לו איזה פרספקטיבה, שהוא אף פעם לא היה במצב הזה, הוא לא שמע על המצב הזה, הוא לא מבין את ההיגיון בזה, מה הוא אמור לעשות? איך הוא יכול לעזור לך? מה... זה דוסי חרשים, זה כמו לדבר עם סיני. או כמו שאתה סיני מדבר עם מישהו דובר עברית. אין אפשרות לתקשר. אתה רוצה, תיקח כדורים, או לא יודע מה, נאשפז אותך, ניתן לך תעודה קצבת נכות שאתה משוגע, וזהו. אבל צריך מישהו שיהיה יותר חכם ממך. זאת אומרת שהוא יבין אותך, יבין את ההיגיון שלך, יבין מה ההיגיון לחשוב ככה, איזה היגיון יש לחשוב את השיגיון הזה, ושלמרות שהוא יחשוב שהשיגעון שלך הגיוני, למרות זאת הוא גם יוכל להוציא אותך מזה, כי יש לו שכל עוד יותר גדול שמבין שזה גם לא הגיוני, או מבין שזה הגיוני, אבל באחוז, לא ב-51%. זה הגיוני ב-0.02%, אבל לא הגיוני ב-98%. זה שאתה מפחד שהסכין תצא מהמגירה ותדקור אותך, זה הגיוני. אבל לא ב-98%, זה הגיוני ב-0.0001%. אבל צריך להבין את ההיגיון של זה. אם אתה לא מבין את ההיגיון של זה, איך תעזור לו? הוא אומר לך, אני מפחד שהסכין תקפוץ עליי. אתה אומר לו, אבל מה תקפוץ עליך? אם אתה לא מבין את ההיגיון שלו, איך תעזור לו? חוץ מלהגיד לו שהוא לא צודק, מה עוד אתה יכול לעשות? להגיד לו שהוא משוגע? להגיד לו, תאמין לי שהיא לא תקפוץ עליך? צריך להבין את השכל שלו, מה הסיבה שהוא אומר את זה, איזה היגיון יש בזה, למה זה נכון, למה באיזה היבט זה נכון, ועדיין לראות מה האמת, האם באמת זה, מה הסיכוי, מה הסיכון. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב טיפול בהפרעות נפשיות, טיפול במשוגעים, מחלות נפש, דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף, ותהיו חכמים, שיהיה בהצלחה.